לא הספיק, רץ אחרייך כמו אמבפה, מקווה שבסוף נתנשק בפה. באוטו שעות יש פסקול יפה, ועדים בחלון לא מכוס קפה. לעלות לחיצה בלב שלי, פתאום נהייתה תחושת מעליות. את הסם שלי לקחתי קצת ואני כולי בהזיות, ולמרות הכל אני מוצא את עצמי מכור אלייך קשת, וכנראה שאין מה לעשות. חולה עלייך, חולה ממך, זה צריך להיות פשוט, זה מסתבך. למה, מה קרה? לאן זה הולך? עשיתי 1000 צעדים, עכשיו תורך.